תורת הסוד, תורת הנסתר, יש הרבה דברים חשובים. מה סודי, קודם כל, בתורת הסוד, מה כל כך סודי? הפרדס, אני שם פה ככה ברקע מי שרוצה לראות. הפרדס ריבונים, שלחר יש פרדס ריבונים, אז פשט רמז ממש בסוד. ארבעה נכנסו לפרדס. השאלה, למה... רגע... כן, השאלה היא, ארבע נכנסו לפרדס, והשאלה היא בעצם, בן עזאי יצאת ונפגע, בן אומה יצאת באמת, אלישע בן עזאי יצאת באנטיוכיה, רבי עקיבא יצא בשלום, נתנה בשלום. עכשיו מה, אז יש הרבה כאלה במקום שאומרים, האם הסוד הוא גורם לשיגעון? אז קודם כל זו שאלה אחת שנדון בה. האם רשב"י חידש דברים שלא כתובים אצל דברי חכמים במדרש? גם צריך לדון בזה. הארי, הגר"א, מה הם חידשו, מה הם תורת הארי, רבי יצחק לוריא. הבעל שם טוב, הגר"א, שביאר את הזוהר, ביאר את התיקונים, ביאר את משלי, שלמה המלך. כל הדברים האלה צריכים לבאר. הרלוונטיות של תורת הסוד. כן, כמובן שזה דברים חשובים מאוד, אנחנו יודעים שהאדם הראשון, חכמים ראה את האור של בראשית מתחילת העולם ועד סופו. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, ואמר אלוקים יהי אור. ויהי אור הזה, ויהי אור, אפשר לראות את כל מעשה הבריאה, איך זה יכול להיות, מה יש לעשות פה. וכמובן, מתוך זה, מתוך זה גם לעלות, כמו שאמרנו, לרלוונטיות של היום. אז יש הרבה דברים מאוד חשובים בעניין הזה. אני אוהב את הדרך קצרה, אז נסביר אולי בכל סרטון איזה נושא אחד, ונתמקד בו. אז באמת, נתחיל בעניין של ארבעה נכנסו לפרדס, בעניין הזה של האם התורת הסוד, כן, אומרים שיש כאלה מין תפיסה כזאת, מי שלומד את תורת הסוד מסוגל להשתקע. מורה פחד, מורה דברים כאלה. אז מה פירוש הדברים האלה? כן, זה קצת ילדותי גם. אבל חכמים אומרים, מציץ ונפגע, מציץ ומת, קצת בנטיות. או, אז פה היסוד. כן, חכמים אומרים שמי שעוסק בתורת הסוד, אז הוא יכול להיפגע, יכול למות. לקצת בנטיות, וזה האמת, וזה למה? כלומר, לא בשיגעון כזה שהוא יתחיל ללכת ברחובות וליצור, כן, לא, יש כמין תפיסה אלדותית כזאת. העיסוק בתורת הסוד זה עיסוק של בעצם במהות, באלוקות, בהגדרה של הקדוש ברוך הוא עם המרואים, בבחירה ובידיעה, אז כשאדם עוסק בדברים כאלה, הוא לא עוסק עכשיו בהלכות, עכשיו צריך לשחריר, להניח תפילין, קריאת שמע, דברים ברורים מסודרים. הוא עוסק בכלל בשאלה האם יש בחירה וידיעה, הוא יגיד טוב. עסקתי ביסוד, בנקודה הזאת, הגעתי למסקנה שאין בחירה. ואז אם אין בחירה, אז מה אני צריך לעשות משהו? כן, מה אני אעשה? הכל אלוקות. הציץ ומת, הציץ ונפגע. כן, כשאדם מתחיל להכריע בדברים האלה, הוא בא ואומר, טוב, אז מה אני צריך בעצם לקיים למצוות? מה זה תלוי באדם פה? אחר, קיצת זמנתיות, בא ואמר, הקדוש ברוך הוא אינסופי, הוא יתעסק באלוקות, אין לו קשר עם הברואים. הוא מחיה אותם, אולי כמו שהיוונים אמרו. אז זה שתי רשויות. ישו, אחר, מה שמסופר, הוא האמין באלוקות, האמין שיש בורא. אלא מה? הוא אמר שתי רשויות, כלומר, אם יש אינסוף, אינסוף הוא נבדל, מנותק כביכול, אין שכר ועונש, הוא מחיה את העולם, לא מבחינת שכר ועונש. אז זה קיצת זמנתיות. ורבי עקיבא, הוא הרביעי נכנס בשלום ויצא בשלום. הוא אמר, בעצם, אפשר להגיד, לקח את כל התורה, את כל פשט התורה וכל ציוויי התורה,
ואמר, בעומק זה אותו דבר. כלומר, כשאתה תלמד את העומק, אתה לא תפריד. אתה תבוא ותגיד, אנחנו נבין שהקדוש ברוך הוא טוב ומטיב, הקדוש ברוך הוא אינסופי, והקדוש ברוך הוא יודע הכל, ויש בחירה, ראה נוכל את זה נפתחים היום בברכה וכללה, אתה תבין את הדברים. זה רבי עקיבא, שבעצם הוא בא ולא הפריד, יצא ושלום ונתת בשלום, הוא אמר, אל תאמרו מים מים, כן? הוא אמר, הוא בא ואמר, כן? זה אותו מפרדס, כן? הוא בא ואמר, אל תעשו הפרדה, אל תנתקו את התורה, את ההלכה, את המעשים הטובים, מהעומק שלהם. ומה היסוד? בעצם, למה רבי עקיבא? מאיפה אפשר לראות את הדברים האלה? סייעתא אפשר להגיד לרבי עקיבא. כיוון שהוא בא ואומר, אצל משה רבנו נאמר, שמשה רבנו רצה לראות את הקדוש ברוך הוא, הרי נהנה לכבודיך, הוא לא יהיה נהנה גם בחי. ומצד שני, הוא אומר, אני אעביר כל טוב על פניך, וחנותי את אשר אחון וחמתי את אשר הרחם, וראית את פניי ואחורי לא ירם, אז ראית את אחורי פניי לא ירם, אז ההגדרה האלוקית, כן, שאפשר לראות את האלוקות, אפשר לראות את האלוקות, את האחוריי, את ההשגחה האלוקית שהיא בעולם, את בעצם את השורש שמגיע מהאינסוף, ולהגדיר שהקדוש ברוך הוא בתוך העולם, ומחיה את העולם, הוא אינסופי. איך? לא יראה אני אדם חי. אז בנקודה הזאת, זו נקודה מאוד מאוד חשובה, להשאיר דבר לא ידוע, כן? כתוב, לא, כתוב מי שמסתכל מה לפנים, מה לאחור, מה למעלה, מה למעלה, רטוי לו השלום על העולם, מסרת חגיגה, וכתוב שאלנה לאן ראשונים. אז מה, רגע, מה? איפה תורת הסוד כאן? זה סוד מאוד מאוד גדול. כי אתה בא ואומר, יש פה אלוקות, אני יודע, אבל אני לא, אני נשאר בענווה. נשאר בענווה. אני לא בא והופך את האלוקות, אם טוב, אני מכריע בצורה הכרעה ברורה. הכל אלוקות, אין בחירה. קדוש ברוך הוא אינסופי, הוא נבדל, אז קצץ בנטיות. לא, אני משלב את הדברים. ולמה? כי אם אתה אומר שקדוש ברוך הוא אינסופי ולא ידוע, אל תחליט. תן לעולם להתנהל בטוב. כן, אתה בוחר את הטוב, וככה בעצם העולם מתנהל, וככה בעצם זה אחרי של רבי עקיבא. גם כשאתה מעמיק וחוקר באלוקות, אז דווקא אם אתה חקרת באלוקות, ואתה בא ומכריע, אז אתה לא באמת מבין את האלוקות. כי קדוש ברוך הוא, אנחנו יודעים שהוא אינסופי ומוחלט, ודעת היום משהו בדרך לך, כי השם הוא אלוהים, ואנחנו אף על פי כן שאנחנו יודעים בבירור, אבל אנחנו משאירים משאירים את הקדוש ברוך הוא נבדל ומחיה את העולם. כי אתה אומר, אנחנו לא יודעים את הקדוש ברוך הוא, יודעים שהוא קיים, ולא יודעים אותו, לא יראה אני אדם אחד. זה דבר מאוד מאוד חשוב, וזה היסוד הראשון במעלה של כל תורת הסוד, בהבחנה הזאת של רבי עקיבא, שהוא בעצם נכנס בשלום ויצא בשלום. אז זה בעצם הפרק הראשון, אנחנו נמשיך בפרקים הבאים.